people. זאת בת. את מי? ברינה. את מי? זה עלה לנו הרבה כסף. ברינה. להביא אותה לכאן. את מי? את ליה! קראו לך את ליה! ליה! מחיאות כפיים לליה! ליה, מה שלומך? בסדר. התביישת לבוא, מה? כן, זה מבייש. בואו תספרו לנו קצת על הישרדות, איך היה... די! תעיפו את הילד הזה עם הכובע, מעצבן אותי. אצלי הפליטים נשרפים במכה, לא בהדרגתיות, תעוף משם. לוחץ כל רגע, די. הבנתי. זו תופעה, אמרו לי לרדת, שלום. על ההישרדות! בואי בואי, תהיו עליי! אוקיי, תלמוד. אוקיי, תלמוד. היום תהיה משימת החסינות האחרונה שלכם. דוד! שימו לב, המתמודד שיודח יהיה האחרון שעוזב את העיר. למשימת החסינות היום תדרשו הקשבה, מהירות, הדרכה, יעייה, מאייה, הוויה, והכי חשוב, כל חצון. אלכס, אתה היית צריך להביא את הברזנט, למה לא הבאת? אני, כשהגעתי לשבט סבנה המסכנים, ראיתי שהם צריכים את הברזנט, לכן הם הביאו לי את מעילי הגשם וקיבלתי גם קוקוסים. אוקיי, לפניכם מטרה. לכל אחד יידרש חץ אחד שיצטרך לפגוע במרב הנקודות ולקבל את החסינות. ליה, את ראשונה. ליה, 250 נקודות. אלכס, מתכונן. אלכס. אלכס, 150 נקודות. בנות, אתם טובות. האחרון. משה? משה, אנחנו מטרה! איפה הבית שלא צריך לקרוס, אני יכול לפרוק את עצמי לשם. אוקיי, אלכס, ליה, חסינות חוזרת אליי. תודה רבה. אני באמת ראויה לזכור בתפקיד. אני גבר. אוקיי, תלמוד, לילה טוב, חיכו למחנה. תלמוד, תהיו אליי! אוקיי, היום תהיה מועצת השבט האחרונה שלכם. אוקיי, ליה, את זכית בחסינות, מה יש לך להגיד? אני חושבת שאני זכיתי בחסינות בגלל שאני ראויה. והם לא גברים. שניהם לא גברים. הוא בכלל לא הביא לנו את הברזנט, שרצינו אותו. הביא לנו סתם אננס. וזהו. משה, מה אתה חושב על שני הפיינליסטים? מה זה פיינליסטים כתוב? לא משנה, מה אתה, האם אתה נהגת באותה טקטיקה מההתחלה ועד עכשיו? בעצם, אומר שאני נהגתי אותו דבר, ועושה סטייל הוא סתם, זה לא משנה. אנחנו ננצח אותם, וכמו שבית"ר, שהיו דברים מעולם, ששיחקו וניצחו, שבעצם, שאומר שבעצם,
והולך הביתה. אוקיי, סיימו. ליה, את זכית בחסינות, את רוצה להעביר אותה למישהו? אני רוצה להעביר את החסינות למשה. למרות שהוא לא גבר. אוקיי, משה, אתה מוגן מהדחה? ליה, את ראשונה. נו, ניגש לתוצאות. אוקיי, מהרגע שהקראת את התוצאות, ההחלטה היא סופית. המתמודד שיקבל את מרב הקולות יודח ויעזוב את האי מיידי. הצבעה ראשונה. אלכס! הצבעה שנייה. ליה! כל אחד לליה, כל אחד לאלכס. חברים, המתמודד ל-18 שיודח ויעזוב את האי מיד לאחר פרסומת ההדחה. 18 שיודח ויעזוב את האי ליה. ליה, קחי את הלפיד וקשו אליי. אמר את דברו.